Opa. Halo, Kus. Halo, Gus. איזה חמודי. חברים, דג ראשון מהיום, אחרי הרבה זמן. ניסיתי לבקים, ניסיתי טרחונים. ועשה גוס חמוד, והחופשי. שלום חברים, יש רוח פרצים, אני עם מיקרופון חיצוני, אני מקווה שהרוח לא תפריע לנו, כי יש רוח של עוד שנייה זה הוריקן. טוב, אז ברוח כזאת ממש אין מצב לשרג'ר, אז אם באתי היום כדי לנסות לדוג בורים עם המלכודת, הרבה זמן לא דקתי. ננסה לתפוס כמה בורים, נראה אם הרוח תפריע לנו או לא. יש מלא רוחצים בים כמו שאתם רואים. עכשיו אני נגד הרוח, בטח אתם תשמעו אותה למרות שהמיקרופון בתוך החולצה. בואו נעשה איזה עמדה שהרוח תהיה בגב ונזרוק, אפילו שיש הרבה רוחצים, נזרוק פה בלגונה, נראה אם יש בורים. נותן זריקה, זריקה ראשונה, חיפוש אחרי הבורים אחרי הרבה זמן. דרך אגב, אני עם האולטרלייט שלי, שימנו לורמטיק 0.8 עד 12 גרם, ונכונה שימנו ונפורד מידה 3,000. זרקתי, בינתיים אני לא רואה תנועה לפיתה, רוח ממש חזקה. נעדכן אתכם אם יהיה משהו. וואי, הרוח כל כך חזקה שהיא מפריעה אפילו לבורים לאכול על המים, מעיפה אותם ליד הפיתה עם האכלת הבורים, נותנת להם לאכול. אני רואה אותם מסתובבים ליד הפיתה, יש גם חתיכות חמודות. מקווה שינהל משהו.
חברים, בלי קרס הוא נתפס. רק על החוט. איזה קטע? זה החופשי. דקה האחרונה ואני הולך. אני הולך. אני מצליח להביא בורי במכה הזאת. חייב ללכת. חייב ללכת. יאללה, יש משחק ברצלונה, אתלטיקו, נו, בורי, יאללה, תתאפס ונלך. איזה בורי, איזה בורי. הופה, פס, לא גדול. אבל ככה לפינאלה. בורי קטנצ'יק. תודה רבה שבאת, עכשיו אפשר ללכת לראות ברצלונה. רגע, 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 רגע. בוא נראה אותך למצלמה כמו שצריך, ואתה משוחרר. בורי חמוד, והחופשי. בוקר טוב חברים. קיבלתי צבעים חדשים לחיקוי סקאג'ט. בני 15 גרם, שימו לב איזה צבע יפה. אני עושה אותו תכף מיד. עם האולטרלייט שלי. שימנו נורמטיק. ומכונה שמענו ונפורד. נתחיל איתו, יהיה לנו בהצלחה. חברים, ננסה קצת אקסלר. ג'יג עם פנסינים לא הלך. לא יבוא איזה לברק חמוד. אם לא ננסה, לא נדע. יש לנו בהצלחה. הדקה הראשונה עם האקסלר.
הופה. חברים, הוא שבוע גדול, על האקסלר. איך ראיתי אותו עולה מעל המים? משהו טוב. וואי וואי, איזה חתיכה יפה. רק שלא יברח לי. יש. בוא אליי לאברק נחמד. חברים, יש לאברק. איזה לברק! כל הבוקר ניסיתי טרחונים, שמה טרחונים. יש לברק, חברים. שימו לב על מה הוא נתפס, אם אתם רואים, אני מקווה. כמובן, על האסיסט. אופה. חברים, תראו איזה לברק יפה. יש לו קילו חופשי. לא להתייאש, זה הקסם. ונעשים אסיסט באקסלר. שני הטיפים שלי אליכם, וככה תתפסו לברקים. איזה לברק. איזה לברק. חברים, זה מוקדש לכל עם ישראל, לתושבי הדרום, שנעבור את המלחמה הזאת בשלום. ואנחנו חזקים ונהיה חזקים. גם הלברק הזה חזק, ואני אשחרר אותו. עושה לו שחרור. לברק, לברק. שימו לב חברים איך אני משחרר אותו בעדינות כמו שאתם אוהבים. לחופשי. לחופשי.